עד כדי כך זה רחוק ממני, שלא... בכלל לא ידעתי שהקריה האקדמית אונו היא למשפטים. לכן אני גם עולה על עקבים, כי כל כך התרחקתי משר האנג'ל, שאני חייבת לעלות על איזושהי תחפושת ו... ולחזור להיות שר האנג'ל שלפני 30 שנה. וזה מוזר להיות פה, כי אני מתארת לעצמי, אולי, אני לא יודעת אם עדיין לומדים את פסקי הדין עליי. בכל זאת, גם תרמתי משהו לעולם המשפט בישראל. אבל עכשיו אני רוצה לספר לכם על... תודה. על האישה שמעבר לשם. אז שלום, קוראים לי שרה אנג'ל, ואני מפורסמת היום לטובה סוף סוף, בזכות ששת הספרים האלה שכתבתי, בזכות תוכניות טלוויזיה, רדיו, עיתונות וכולי. אבל אני התפרסמתי מאוד לרעה לפני 30 שנה. והסיפור שלי הוא כזה. ילדה טובה מבית טוב, מכירה עבריין, מתחתנת איתו, מגיעה לכלא. עד כאן הסיפור לא מי יודע מה, כי זה לא בעיה להגיע לכלא, כל אחד יכול לעשות את זה בקלות. ממני עשו סיפור מאוד גדול. התקשורת נטפלה אליי לפני 30 שנה והפכה אותי לכוכבת. היום אני יודעת שאני מסמלת תופעה. היום אני יודעת שכל אחת יכולה להיות שרה אנג'ל. העניין הוא שכדי להיות שרה אנג'ל, הבחורה צריכה להיות קודם כל צעירה. קודם כל. היא צריכה להיות בגילאים של 14-15 עד 24. אבל זה לא מספיק. צריכים להתקיים בעוד שלושה תנאים. א', היא צריכה להיות הרפתקנית, וכמעט כל נערה בגיל הזה היא הרפתקנית. ב', היא צריכה להיות משועממת ובעלת הרס עצמי, וזה היה לי בכמויות. וג', היא צריכה לפגוש אהבה גדולה. אבל לא סתם אהבה, אהבה שתטריף עליה את דעתה, אהבה שתהפוך לטירוף, לאובססיה. אהבה של גיל 20. שלושת התנאים האלה התקיימו בי, במלואם. עכשיו, למזלי או לצערי, אני התאהבתי בעבריין, ולא סתם עבריין, בגדול מכולם. עכשיו, יש כאלה שאומרים, שאמרו, וכבר שמעתי, דמנו אולי אהבה עבריינים, אהבה פשע, אקשן, ילדת רחוב, בררה. אף פעם לא אהבתי. גם לא הכרתי. ואפילו אם מסתכלים יותר אחורה, רואים שלא רק הייתי ילדה טובה, אלא אני חלום האם היהודייה. בפירוש, כל החיים למדתי, תנועות נוער, פעילות התנדבותית. בת 17 סיימתי תיכון. הייתי אחת הסטודנטיות הכי צעירות בישראל. למדתי ספרות, מקרא, מדעי המדינה, היסטוריה, ילדה, שכל העתיד לפניה. ויש לה עתיד. טוב. אבל יום אחד הילדה הטובה הזאת עשתה מפנה, והפכה להיות הילדה הכי רעה במדינה. כולם נשארו ככה. זה לא קרה ביום. זה גם לא קרה בחודש, זה היה תהליך. תהליך שהתחיל כשהייתי בת 20. בת 20 למדתי בבוקר באוניברסיטת תל אביב, ובערב עבדתי בדיסקוטק, כמלצרית, ברמנית, לממן את הלימודים. בדיסקוטק הזה מקום נחמד בתל אביב, שהלך והתמלא בעבריינים, ולא נראה לי. לא מצא חן בעיניי להגיש משקאות על הבר לאנשים שאני מוצאת במדור הנרצחים אחרי שבוע. אמרתי מספיק, אני קונה עיתון, מחפשת עבודה אחרת. פחות טיפים, פחות פרצופים. באמת, אני קונה עיתון ביום אוקטובר אחד, לפני 32 שנה. מחפשת עבודה. עבודה לא מצאתי, אבל מצאתי כתבה בעיתון על בחור שקוראים לו שמעיה אנג'ל. תודה. שמעתם? ברור. הכרתם? איזה כבוד. ההיכרות הראשונה שלי עם אדון אנג'ל הייתה בעיתון כמו כולם, והייתה כזאת, הייתה תמונה מטושטשת של בחור יורד ממטוס, כיפה לראשו, צדיק, כבלים לידיו, והיה כתוב שזה שמעיה אנג'ל שגורש מהארץ, חזר ונעצר על איזה רצח שקרה, לא יודעת מתי. סגרתי את העיתון, מה לי ולעבריין הזה, ושכחתי, והמשכתי לעבוד בדיסקוטק. ואחרי שבועיים איך שאני עומדת על הבר, מחלקת משקאות, בקושי מרימה את העיניים. נכנס בחור. מהמם ביופיו,
פגז, 1.90 מטר, כולו גובה, כתפיים, שיער קופץ, עיניים יפות, מלא ויטמינים. עכשיו, לרגע לא האמנתי שהחתיך הזה שנכנס, זה שמיה אנג'ל. בחיים לא. אני חשבתי ששמיה אנג'ל צריך להיות הסטריאוטיפ. אתם יודעים, קטן, קרח, מוצא, גורמטים, טבעות, צ'ח צ'ח. ולא תיארתי לעצמי שהוא אחד הפצצים היותר רציניים שהמדינה הזאת הנפיקה. אני חשבתי בהתחלה שהוא שחקן כדורסל איטלקי. ואני התחלתי איתו, עמדתי על הבר ועשיתי לו עיניים. העיניים יצאו לי, הוא לא מסתכל בכלל, הוא בא עם איזה 4 בלונדיניות. אבל הייתי צעירה וחצופה, וגם אמרתי, מה, עד שנכנס לפה חתיך הוא לא יהיה שלי. והתעקשתי על היכרות. והם מביאים לי את הבחור. ואני עומדת על הבר, כולי רטט, את מי אני עומדת להכיר, ואני אומרת לו, נעים מאוד שמוליק, זה הכינוי שלי מילדות, והוא אומר לי, נעים מאוד שמיה. אמא, אני שמעתי שמיה, ישר הבנתי במי מדובר. משכתי את היד וברחתי. הוא מאוד נפגע. אבל הוא לא אמר מילה, הסתובב והלך. ואני עומדת ומסתכלת עליו כל הערב, ופה התחלתי להרגיש לו בנוח. אמרתי, הכי טוב אני אגש ויתנצל. הכי טוב. גם שלא יחכה לי למטה, ישבור לי את כל העצמות, כי אני קראת הסוג הזה. ואני אגמור את זה בנחמד. אני אגמור את זה בוגר. באמת, אני נגשת אליו בסוף הערב, התחילה להתנצל, כמו ילדה קטנה. תשמע, תסלח לי, אני לא התכוונתי לפגוע בך, ובאמת אין לי שום דבר נגדך. והוא עומד עם כל הגובה הזה. והוא אומר לי, טוב, אני סולח לך. אבל אם אין לך שום דבר נגדי, תוכיחי לי. תראי, היום אני בן 27, בול. היום יום ההולדת שלי. תוכיחי לי שאין לך שום דבר נגדי. ותחגיגי איתי. וחייך. טוב, אחר כך נפלו לו השיניים, כי הוא נהיה נרקומן, אז החיוך לא היה מי יודע מה. אבל פעם כשהוא חייך, זה היה מחזה אורקולי. ואני הסתכלתי על כל היופי הזה. ופה נכנסה הרפתקה. פה נכנס הגיל הצעיר. אמרתי, למה שאני אפסיד כזה פגז? אני אלך. מה יקרה? מה? מה? יהיה רע? אני אגיד לו, תשמע, אמא שלי מחכה לי, אבא שלי מאוד מאוד עצבני, אתה לא מכיר אותו, לא כדאי לך להסתבך איתו. בבקשה, שחרר אותי, תן לי ללכת. יהיה טוב. הכרתי עוד טיפוס. ואני הולכת איתו, די בפחד. אבל הולכת איתו. ואנחנו מגיעים לדירה, שולחן, עוגת יום הולדת, הבחור לא שקרן. וחבר'ה, אני לא מכירה אף אחד, אני מתיישבת, מחפשת סיבה לברוח. ואנשים הולכים לאט לאט, ואני נשארת לבד בדירה, עם שמיה. אורות עמומים, כמעט חושך, שולחן מפריד בינינו, והוא מספר לי סיפור. עכשיו, אם הוא היה מספר סיפור של אני חף מפשע, אני קורבן, מסכן, נגרר, לא הייתי קונה את זה. הוא קנה אותי. בזה שהוא סיפר לי סיפור אמיתי. בדרך הסיפור שלו הסתבר לי, שאם אני באה מבית טוב, רקע טוב, מה אני, לעומתו, תאמינו או לא, שמיה אנג'ל נולד וגדל בשכונת המצוקה הידועה, רמת אביב. אבא שלו היה עורך עיתון לאינפורמציון, אמא שלו אישה נהדרת. יש לו שתי אחיות מאוד משכילות ברמת השרון. והוא מספר לי בערב הראשון להיכרות איך הוא יידרדר. מספר שכשהוא היה בן 7, אבא שלו מת לו בידיים. וזאת טראומה שרדפה אותו עד יום מותו. בכל אופן הוא מידרדר, בורח מבית ספר, מהבית, מגיע לשכונת מצוקה ליד, שייח' מונס. שם הוא מכיר חבורת עבריינים שמלמדת אותו דרך חיים חדשה, דרך של פשע. מפה, בן 7, הוא מתחיל לגנוב, לפרוץ, שורף שלטים בדרך הביתה, מעשן חשיש. בן 17 הוא כבר שדד סטיקייה, עם עוד 3 חברים, בני טובים מרמת אביב, סתם. בשביל ההרפתקה, בכל אופן הוא נתפס, והוא נשפט 8 שנים. והוא מספר לי בערב הראשון להיכרות את היום הראשון שלו בכלא. מספר לי שהוא מגיע לכלא רמלה, ילד בן 17, גבוה, בלונדיני, יפה, קצת נראה כמו נערה. באותה תקופה, כלא רמלה היה כלא מאוד מסוכן, כלא של אסירי עולם, גברים שלא ראו אישה, 4 שנים. ודבר ראשון שהם רוצים לעשות לנער, שנראה הדין במיוחד, זה להפוך אותו לאישה. ועוד לפני שהוא מספיק להניח את החפצים שלו, מגיע אליו הבריון שלה בצוהר ואומר לו ללכת אחריו.
ושמעיה מבין שאם הוא ילך איתו, זה אומר שהוא צריך להיכנס איתו לתא, חבס לו, נקות לו, צחצח לו נעליים, שכב איתו בלילות, להיות אשתו. וזה אומר כשהבחור ימאס בו, כל הבריונים של כלא רמלה יאנסו אותו. וזה אומר שכשהאסירים יוצאים לחופשה, הם יקנו לו חזיות ותחתונים מתחרה, שירקוד. ושמעיה בוחר באפשרות המאוד לא סבירה למצבו. הוא בוחר להילחם. וככל שהוא נלחם יותר בתוך הכלא, כך מעמדו בפשע הלך וגדל. עכשיו, את כל זה הוא סיפר לי בערב הראשון, ועוד הרבה יותר. ואני לא אומרת שהתאהבתי בו, אבל הוא ריתק אותי. היה בו עוד משהו, מעבר ליופי, מעבר לקריזמה, לשפה הקולחת. משהו שלא ידעתי לזהות. משהו שהבנתי רק בגיל 40. מה שמשך אותי, ומה שמושך עוד אלפי נערות צעירות וטובות לבחורים מהסוג הזה, זה כמובן תחושת הכוח שהם מקרינים, אבל גם תחושת החופש. בגיל צעיר, המון ילדות טובות שגדלות במסגרות, מתות על ילדים רעים שכבר פרצו את המסגרת. ואנחנו מתחילים לצאת זוג. ואחרי חודשיים מאוד צוערים גם החלטנו להתחתן. עכשיו, איפה היו ההורים שלי שכל זה קרה? אני ידעתי שההורים שלי לא יקבלו את שמעיה בשום אופן, הם יעדיפו למות והם לא יקבלו אותו כחתן. כי מילדות היו המון ציפיות ממני. מילדות אמרו, זאת היא עם הפה שלה, מי תגדל, היא תהיה עורכת דין, שופטת, משהו שקשור לחוק. פתאום אני מביאה להם חתן, קשור לחוק, 1000% קשור, אבל ככה. וידעתי שהם לא יקבלו אותו, ואני הסתרתי אותו. אני סיפרתי להורים שלי שאני מתחתנת שבוע לפני החתונה. ומה שקרה להורים שלי, פשוט טרגי. אבל אנחנו מתחתנים. ואנחנו מתחתנים בדיסקוטק שהכרנו. ואני באה עם סמלת קלה, כולי אור, כולי זורחת, הנה, שר לי מתחתנת סוף סוף. ואני מכירה את החתן בסך הכל חודשיים. ואני נכנסת לאולם. ואת מי אני רואה באולם? קודם כל את אמא ואבא שלי בוכים כבר 3 שעות לפני. ומי המוזמנים? צמרת העולם התחתון. נציגי הפשע מאשדוד, נציגי הפשע מאשקלון, תל אביב שלחה הרבה מאוד נציגים, ירושלים עיר הקודש, איזה נציגים קדושים יש להם. שם האנשים הקדושים האלה נקראים לפי המשטרה יעדים מודיעיניים. יעד מודיעיני הוא אדם שנעקב על ידי המשטרה 24 שעות, כי המשטרה לא מאמינה שימות מדברים בנאליים, אתם יודעים, התקף לב, שבת, חס וחלילה, זקנה. המשטרה יודעת שימות מכדור בראש. ונוצר מצב שבתוך האולם כל הפושעים של מדינת ישראל ומחוץ לאולם כל משטרת ישראל שעוקבת אחריהם וברחובות אין פושעים ואין שוטרים. כולם בחתונה של... באמת, אם היה יום שכל אזרחי מדינת ישראל ישנו לבטח, מגיע לי תודה על משהו. עכשיו, בכל חתונה רגילה מלצריות יוצאות עם אגשים. אז בורקה, אסופות, זיקוקי דינור. גם בחתונה שלי מלצריות יצאו עם מגשים. אבל המגשים היו עוגות של חשיש, עוד לפני שהוא היה מודרני. עכשיו, חשיש אפשר להמיס, ואז שופכים על העוגה, אין ריח, אין צבע, אין טעם. טעים, אוכלים. ואחרי חצי שעה, עפים. וכשאני הבנתי שיש בעוגות חשיש, רצתי קודם כל לאמא שלי, שלא תהיה טעות, היא מתה על מתוק. ואמרתי לה, אמא, מהעוגות האלה, וטריאל תאכלי. ואמא שלי באה עם שחורים לחתונה שלי, מכף רגל עד ראש. אמרה לי, ביתי, זה היום הכי עצוב והכי מר בחיים שלי, אל תדאגי. אני מתוק לא אוכל, לא היום ולא מהיום. אבל מי שלא ידע שבעוגות יש חשיש ודווקא נורא התלהב, היה הצלם. עיראקי, זקן, בן אדם מאוד נחמד, נאג'י, מפוטו נאג'י האגדי. שבעוגות מצאו חן בעיני נאג'י הזקן, אין לכם מושג. הבן אדם נדבק למגש, כאילו הביא אותו מהבית. ולא נותן לאף אחד להתקרב, ורב עם אחלה עבריינים, אם הוא יודע בכלל עם מי הוא רב. ואוכל. ואחרי חצי שעה אין צלם. נעלם הצלם. טוב, מי יתעד את היום ההיסטורי המופלא הזה? מרק המשטרה? הם לא שולחים תמונות. אנחנו מחפשים את הצלם, לא מוצאים. בסוף שמעיה מוצא אותו ברחבת הריקודים הצפופה, רוקד, לא פחות ולא יותר, עם חמותי, שהיא דרקון בפני עצמו. ולא סתם, הוא מבסוט, הוא מסטול, הוא משוחרר, הוא מאפנט אותה.
הוא יורד, הוא עולה, הוא מאנטז. השמיע אמר לו, חבוב, מה העניינים איתך? אתה פה לא מוזמן, אתה צלם, צלם! והוא צילם. הוא צילם יותר מ-500 תמונות, לא חשוב שהרבה מאוד תמונות יצאו עקומות ומטושטשות. המחריד מכל, כל מי שהיה בחתונה. והדגש הוא על המילה כל. כל מי שהיה בחתונה שלי עד לפני 15 שנה בערך, נרצח או נעלם. אני חושבת שאני הבחורה היחידה, הצעירה, כן, בגילי, שלא נשאר לה אף עד לחתונה. אפילו לא אחד. כמובן מצד החתן, כן? זו הייתה החתונה. אנחנו מתחילים לחיות, זהו בעל ואישה. ואני עוד צעירה, בת 20. אני עוד תמימה. אני עוד מאמינה באדם. ואני אומרת לו, טוב, שמע, מה שהיה היה. היית צעיר, היית טיפשון, פשעת, שילה. אני מאמינה בשיקום. אבל אתה הבטחת שיקום, הבטחת עבודה. 1000% שיקום, הוא אומר לי. 1000% עבודה. והוא לוקח אותי לשוק הקרמל. אמר לי, את רואה את השוק? אל תדאגי פה. כולם חברים שלי, כולם חייבים לי. הזיז כמה דוכנים קדימה, כמה אחורה, שם באמצע שני דוכנים, אמר לי, פה אני עובד, נהיה איש עסקים. טוב, אין דבר, שיתחיל לעבוד במשהו. איזה לעבוד? מי שמע על עבריין עובד חוץ ממני? מרחוק הוא ראה איזה שני פרצופים, קרא להם, בואו, אני רוצה לשקם אתכם. תשמעו, אתם תעבדו פה על הבסטות, תמכרו מה שאתם רוצים, עגבניות, חזיות, אני לא מתערב, לא רוצה כסף, לא רוצה שכירות, רק את הקרצייה הזאת תורידו ממני. אני הקרצייה. ואז, במקום לעשות שיקום, הוא פשוט יידרדר לתוך ההרואין. ואני מוצאת את עצמי נשואה, ואוהבת בטירוף, בחור שהופך לי למול העיניים להיות נרקומן, ולא סתם נרקומן, נרקומן ענק. וכל כך אהבתי אותו, שמרתי בשום אופן. הוא לא יהיה נרקומן, על גופתי המתה. אני ארדוף אחריו, אני אשפיל אותו, הוא לא ייגע בסמים. הוא לא ימות לי, הוא כל מה שיש לי. ואני מתחילה במרדף. דרך המרדף הזה הכרתי את כל העולם התחתון. התחלתי להבין גם מה זה נרקומנים. הסתבר לי שנרקומן קל זה אחד שמריח מנה מדי פעם. נרקומן כבד זה אחד שמריח 2 גרם ביום. אבל שמעיה, שמעיה כבר מריח 10 גרם בנחיר. 10 גרם בנחיר. זו כמות שהפכה ל 0.25 קילו הרואין. בחודש. סטופ.